אני אוהב מילים. אתם מבינים, אני לא סתם אוהב מילים. אני אוהב מילים באהבה גדולה. כל מילה, ללא הגבלה, מקבלת אצלי כבוד ותהילה. מילים רחבות כמו אנדרלמוסיה, מילים צרות כמו הס, מילים מפחידות כמו צפוד, או מילים עליזות כמו דרדס. יש נובלה, פומלה, זמריר, ציטטה, נמוכות כמו ננס או גבוהות כמו אנדרטה, שדופות כמו נזיר או שמנות כמו בטטה. אך אין זה משנה מניין הגעת, מהודו, מקוש או אולי קריית אתא. אם תסגוד למוחמד, משה או סדהרתה, אין דבר בעולם שישווה לאותו רגע מושלם שמישהו אומר לך צדקת. צדקת. המהדרין ידרשו להוסיף תמיד את הפנייה בגוף שני יחיד, קרי אתה צדקת. אך אני רודף בצע, ולשם הצדקת קצרצר, אמכור את אמי, את אבי ואת גופי השחרחר. בכל השפה העברית אין מילה נוספת, מילה כה נחשפת עם הדר ועם הוד. אין עוד מילה עם כזאת הילה שלמשמע צלילה המתקתק. צדקת. אני נאפף בתחושה של קדושה ופולה צליחה. המכשול היחיד הוא שצדקת, זה כיף לשמוע אבל לא כיף להגיד. להודעה בטעות נדרשת מודעות, צניעות, אבירות, ענווה. זאת מחווה של גדלות רוח, של פשרה, לא של ניגוח, של רצון לברך במקום לקלל, בקיצור, של בית הלל. ואני, יקיריי, נמנה על בית שמאי, ובמקום הציווי הקמאי שאת מה ששנו עליי לא לעשות לחבריי, אני חי לאור האמרה הברוכה, אמרתי לך. אמרתי לך. אמרתי לך. ארבע הברות התומנות בחובן, כזב וכישוף וגאולה וחורבן. אמרתי לך מתגלגל בלשון, הוא הפרי האסור לאדם הראשון. והטעם שלו כה נפלא ונהדר, כמו בריאוש צרפתי מצופה בקוויאר. אמרתי לך בטיימינג נכון, הוא הסנה הבוער בלב הישימון. הוא הראה לה מהפייס על קו הטלפון, מה נרטוב עם חליסי על גב הדרקון. אמרתי לך, בטח שאמרתי, אמרתי מזמן. מה, אני שקרן? אמרתי לך, ולך, ולא, ולכם, לכולכם, אני אמרתי לכם. חבל שלא הקשבתם במקום להתלהם. אז תרשו לי לסכם. כולנו כלים שבורים, הזקוקים לריפיל תמידי, לסיפוק מיידי, ואלוהים עדי שתמיד נחוש בחוסר של אהבה, של כסף, של עושר. אבל גם כשהכל נופל מהידיים, הידיעה שהאחר סובל שבעתיים עוזרת לנו למשוך בעול. וכשפלוני טועה טעות זעירה, נעוד בסערה, חדורי מטרה, ולמראה הקלון נתבשם כישלון, כי הכוח העליון שבזכותו אדם שורד, הוא כוחה הנסתר של השמחה לעד. ממנה יש לנו מאגר בלתי נגמר, אוצר בלום עצום לאללה ווואלה, ייקום הדין את ההר. אם יש צדק בעולם, יופן לאלתר. לא רק בשבילי, אלא גם בשביל כולם. שנו רבותינו, עדיף להיות חכם, אולם אין חולק שלהיות צודק אך ממכר כמו סם. אז קחו לכם רגע ותגידו בעצמכם,
צדקתי? אני רוצה לראות אם יש פה אנשים עם דופק. צדקתי? אמרתי לכם.